שמעתי וראיתי את המסר. והקדוש ברוך הוא מסיים לכל הורים סלטאי רחיל אבל הסכם וכל מקסים בקשי עשו פרטחתי גדולה שאני מבזל ורד עם עבר עם ים נקרים אני מתכוון להמשיך בדיוק בקו הזה קלטתי יותר את המסר וזה הקו הכי טוב בשביל הקו היחידי שלא יצטרכו לכל עניין של בכל מיני ובכל מיני קליציה ובשוב ובנחס כבשם אני מודה לך על ההזדמנויות שנתת לבוא ולעזר בך לסעוד לקבל את הסיוע ולרחו שאתה נותן לי לא רק לי וכל עם ישראל אני עדיין בתחיל הפרמאסה שלי אני יודע גמרת בתחיל התפקיד האחרון אני בא לתחילת מעשה לאדם ותחילת מעשה ואני מתכוון לחזור אליך בפעם. אתה תהיה סודק ולסעדיקים מאיר ותשע עשר אנשים. לבד לבואי תשרה שלי, ותהיה שעקוד לסבור אותו לצד הזה. ברוך ועצמך, ניסים של הקוד לסבור אותו. ברוך ועצמך. ברוך ועצמך.